הגנה. מול בני יהודה. במכבי חלמו למלא את רמת גן ב-40,000 צופים למשחק הזה, אבל הצפתו של האצטדיון והבריחה של מכבי בפסגה מותירה מושבים פנויים גם בבלומפילד. החשבון הוא פשוט, ניצחון של מכבי יעשה 11 נקודות יתרון ויוציא לליגה את האוויר, וזה מה שהצהובים בעצם רוצים. והיום חוזר להרכב איציק זוהר שחסרונו הורגש בגמר גביע הטוטו שבו הפסיד המכבי באמצע השבוע. והזהובים שהביאו איתם לכאן כמעט את כל השכונה רוצים לחזור על ההישג של יום שלישי ולנצח בשלישית העונה את מכבי. רועי חדד יחסר במרכז ההגנה, אבל מרכז השדה יקבל חיזוק בדמותו של מוטי איווניר שלא שיחק באמצע השבוע. וכמה שניות לפני פתיחת המשחק, שינוי של הרגע האחרון בהרכב של מכבי תל אביב, אלי דריקס פותח מליקה על הספסל. שריקת הפתיחה של יצחק בן יצחק, מכבי תל אביב בצהוב, וכבר יש שריקה לעבירה, ובעיטה חופשית למכבי תל אביב. דור עכשיו של רביבו, עמית לוי בקבותיו, עכשיו אלון מזרחי לבני יהודה, כאשר מולו פולוקרוב מעביר את הכדור למרכז, החקה אחת של הלל, כדור שוב חוזר להתקפה של בני יהודה, זהו אלפיה ושוב הלל שולח רגל והכדור בחוץ. ממש עם השריקה לפתיחה נפתחו גם ארובות השמיים ויורד גשם. קלינגר, עמית לוי, שוהם, לא משיג את הכדור הזה, שריקה היא לעבירה של מי? אלי זמירלי, יש שם התקדשות בין איווניר ושוהם, אבל ההתקדשות הזאת הופכת מהר לחיבוק. בעל עם הכדור, זה הולך אל קודריצקי, גיא שערבי, הופיע. נתן פגיעה בשערבי, והיה כאן כרטיס צהוב ראשון לדריקס על הפגיעה בשערבי. גיא שערבי מכין את עצמו למסירה, דריקס נכנס עכשיו לתמונה ועל הרגל של שערבי. כך נראה בלומפילד, 19,000 צופים, כמעט לכולם מטריות בגשם שוטף. מזרחי עולה לכדור הזה של הסייג, אבל הלל הקדים אותו. עכשיו פעל מריץ את אלפיה, אלפיה מנסה להחזיר כדור מהיר מדי למרכז, איתה שקודריצקי, כדור קל לעוברו. נגיחה ראשונה של הלל ועכשיו נימני, ושערבי לוקח לו יפה מאוד את הכדור, זהו רביבו. אלפיה רוצה מסירה, רביבו עדיין לא מוסר, וכשהוא מוסר זה מגיע לרגע של מכבי, ועכשיו דריקס, ואיזמירלי חוסם אותו. שערבי, יש שם שריקה לעבירה של נימני על יניב שערבי. היה שם מאבק על הכדור בין השניים, שוהם מתרומם, ועכשיו תראו איך נימני דורס את יניב שערבי. דורל דריקס, עכשיו זוהר, עושה את היפה, קלינגר מחכה למסירה, מקבל אותה עכשיו, קלינגר צריך לבעוט אל השער, אין לו למי למסור, מעביר למרכז! נא לא להתרגש, בכל מקרה היה כאן ניתן. בכל מקרה, בדקות הראשונות של המשחק, בני יהודה משחקת בחלק המגרש של מכבי תל אביב, צריכים מאוד להיזהר מההתקפות המתפרצות של מכבי תל אביב, שאחת מהן הוציאה לפועל זוהר בצורה מצוינת יחד עם קלינגר. בניר, שוהם לוחץ אותו, שערבי, שלח, יש שם עבירה.
נימני. יעקב הלל. איווניר מוציא לו את הכדור, עכשיו עימות בין אלפיה לנימני, נימני לוקח את הכדור, זהו שוהם, נימני על הדשא, יש שם עבירה, ואם יהיה כאן כרטיס צהוב לאלפיה, יש כרטיס צהוב לאלפיה. כרטיס צהוב שני במשחק הזה, וראשון לעבר שחקן של בני יהודה, אלפיה במרדף אחרי נימני, וואו, זורק אותו. אנחנו בדקה ה-21, דריקס עולה לכדור, מנסה להשאיר אותו לקלינגר, שוב הכדור של דריקס, ועכשיו אבי כהן ודריקס שוב, ושוב אבי כהן, ואיפה הגנה של בני יהודה? אבי כהן אחורנית, ועכשיו בהרחקה. מכבי תל אביב חוזרת למשחק. אמסלם נצמד לאבי כהן. קלינגר. האחורנית של אבי כהן, זהו נימני, יעקב הלל, זה החל עם החוץ של קלינגר, אבי כהן מגיע ראשון לכדור, לא מצליח לנגוח, הכדור הולך אל נימני, נימני רואה שהלל מגיע, משאיר לו את הכדור, ותראו את הביטה הזאת של יעקב הלל, יעקב אסיאג לא יכול להושיע הכדור בפנים. זהו אלפיה. עבירה של שוהם. כרטיס צהוב לעברו. אני מגיע הכדור לאלפיה ושוהם הופך אותו באוויר. הלל. מי יעצור אותו? הוא נותן את הכדור לדריקס. הלל מקבל בחזרה, לא. פתאום הופך לחלוץ מריח שערים הלל. צריך לשים לב אליו מתחילת העונה, לבחור יש כושר פנטסטי לצאת מההגנה להתקפה. הוא מגיע, הוא מתפקד מצוין עם נימני, הוא מתפקד מצוין עם דריקס. השער שלו היום זה רק בונוס. ועכשיו בני יהודה. זהו רביבו. נזהר שלו להכניס את מזרחי לנבדל. עכשיו קודריצקי. והכדור בחוץ. אבי כהן נסה להכניס את עמית לוי. עמית לוי, יופי של תרגיל, אבל ההמשך לא היה כל כך טוב. איווניר, זה יכול להיות מסוכן. אמסלם, ממש ברגע האחרון. ועכשיו שריקה. בן יצחק שוב עוצר את המשחק ושוב שולף כרטיס צהוב לעברו של עמית לוי, אנחנו לא ראינו מדוע. קאי שערבי אל יניב שערבי, צריכים להיזהר. תעבירה של נימני, שוב יוצא כרטיס צהוב. כרטיס צהוב חמישי במשחק הזה, ורביעי לעבר שחקן של מכבי תל אביב. לא, עדיין לא יוצא כרטיס צהוב. כן, כרטיס צהוב לנימני. על העבירה הזאת, על יניב שערבי. ושריקה של יצחק ונצחק. לסיום המחצית הראשונה, חמישה צהובים היו לנו, שער אחד, שער של יעקב הלל, מספר 3. וזה מה שעושה את ההבדל בין מכבי תל אביב לפני יהודה. 1-0. פתיחת המחצית השנייה, ולבני יהודה יש 45 דקות לחזור למשחק. הוא לתמונת האליפות, אבל בינתיים הכדור של זוהר מאבד אותו לבל. ועכשיו איווניר מריץ את רביבו, כאשר שלח הולך על רביבו, רביבו מוכשל. כן, יש שם עבירה ובעיטה חופשית לזכות בני יהודה. בני הכדור של איווניר וההרחקה של אבי כהן. וזוהר ניסה להסיט את הכדור הזה, אבל הרחיק אותו לחוץ. שוהם. שוהם מאבד את הכדור, הזדמנות עכשיו למזרחי, אבל מקדים אותו שלח, אבל עדיין בני יהודה, זהו קודריצקי.
כדור מגיע למזרחי, מכין אותו לאלפיה, לא יכול לבעוט, עכשיו רביבו, לרביבו פועט, והכדור נבלם אצל שוהם. עכשיו טיפול בין נימני לבין יניב שרבי, והכדור יהיה של בני יהודה. נימני ויניב שרבי הולכים אל הכדור, שופט קבע הכשלה של נימני. ריקס וזוהר מסדרים חומה קטנה, שעכשיו מצטרף גם נימני. הנה הביטה של איבניר, וזאת תהיה קרן. הייתה שם טענה לנגיעת יד של אחד ממגיני תל אביב, אולי של פולו קרוב, אבל השופט היה קרוב, הוא מסמן קרן. ריצקי עם הקרן, מכין את הכדור לאזמירלי. אזמירלי מנסה לבעוט, דיברו עודף פעם אחת, דריקס מרחיק, עכשיו אלפיה נכנס לתוך הרחבה ונופל, בפירוש נופל. עבירה לא הייתה כאן, נימני מרחיק את הכדור, זוהר, אין שם אף אחד, קלינגר רחוק מאוד מן הכדור, ואמסלם. שרבי, עמית לוי, מחזיר את הכדור לקלינגר. קלינגר, עדיין קלינגר, יש שם עבירה של אמסלם. אלון מזרחי יוצא ורבי שרבי מספר 4 נכנס. עמית לוי, כדור שוב של אמסלם, גיא שרבי, אסיאג ישלח עכשיו ביתה חזקה לעבר ההתקפה שלו, דו קודריצקי עושה כדור לא טוב ליווניר. אבי כהן לא מצליח להרחיק, הוא פגע תוך כדי כך בקודריצקי. עכשיו אייל חיים, קודריצקי מתאושש, אייל חיים הולך לבד, נופל על הדשא, יש שם אווירה. אווירה של עמית לוי. לעמית לוי יש כבר כרטיס צהוב. כן, ועכשיו הוא מורחק. כרטיס צהוב שני של עמית לוי, ומכבי תל אביב מאבד אותו, והיא תישאר עם 10 שחקנים ל9 הדקות האחרונות של המשחק. בעל רביבו, אייל חיים, שוב רביבו, שוב אייל חיים ושוב רביבו, אבל הפעם הוא רחוק מן השאר. צריך לעשות סיבוב, מעביר את הכדור למרכז, שלח צריך להרחיק, והכדור הולך החוצה. הנוגע האחרון ניב שרבי. טירוף יפה בין רביבו לבין אייל חיים, אבל המסירה האחרונה של אייל חיים הכניסה את רביבו למצב לא טוב, ובסופו של דבר הנגיעה האחרונה הייתה שמספר 13 בכתום שרבי. משחק ונצחק מטרה בשוער אוברוב על כך שבזבז זמן. עכשיו אוברוב יספוג כרטיס צהוב, יצחק ונצחק כועס עליו, ובצדק. אוברוב שורף שניות, ויצחק ונצחק לא מבליג על זה. ובינתיים נזרק כנראה איזשהו חפץ מן היציע, מישהו ליד הספסל של מכבי נפגע, יש שם הרבה מאומה. זהו גרנט, נדמה לי שזהו גרנט, המאמן של מכבי תל אביב. בינתיים המשחק נמשך, יש הרבה מאומה שם ליד הקו, ואבי כהן מחזיר לאוברוב. איווניר פוגע באבי כהן, ולפתע המשחק מאבד מן הערך הספורטיבי שלו. בואו נראה מה קרה שם. אבי כהן מחזיר את הכדור לאוברוב, ועכשיו איווניר, כן, איווניר פוגע בשלח. ועוד חזיז מתפוצץ לו במגרש, היו כמה כאלה לפני המשחק. יש שם אדם שנפגע
מן החזיז שנזרק מן היציע. יש בינתיים עוד שחקן של מכבי על הדשא. והאיש שנפגע ומתאושש עכשיו הוא האיש שלנו ניסים מזרחי. יש שם מאומה גדולה מאוד ביציע מאחורי הספסל של מכבי תל אביב. יש שם כנראה עצור אחד מעודי בני יהודה, והוא מובל עכשיו על ידי אנשי משמר הגבול. מכבי תל אביב מבצעת חילוף של השניות האחרונות. מליקה ייכנס במקום דריקס. ואיציק זוהר לוקח את הכדור, נותן אותו עכשיו לאבי כהן. אבי כהן מול שרבי. זוהר, וזוהר בועט, ומליקה! אבל בכל מקרה יש שם הנפת דגל לנבדל. ההזדמנות של הדקה 93 של מכבי תל אביב, כאשר אבי כהן משתחרר מן השמירה של שרבי, משאיר את הכדור לזוהר. זוהר בא במרוצה, מנסה לקחת את הביתה אל השער, וכנראה שבעת הביתה הזאת מליקה היה בנבדל, והביתה של מליקה כבר לא נחשבת. ונצחק, שורק לסיום, ומכבי תל אביב מנצחת את בני יהודה 1-0. השחקנים של מכבי תל אביב והספסל רצים לעבר שער 11, והמשחק הזה בסימן 11, ניצחון 11 ברציפות למכבי תל אביב, והיא פותחת פער של 11 נקודות על בני יהודה. ויש הרבה סיבות לשמחה בשער 11 ושל האוהדים של מכבי תל אביב בכל אצטדיון בלומפילד. שחקני מכבי תל אביב מתנהגים כאילו שהאליפות כבר בכיסם. הם עוברים מיציע ליציע ומקבלים את התשואות של האוהדים שלהם. אמנם העונה רחוקה מסיום, אנחנו בדיוק במחצית הדרך, אבל פער של 11 נקודות יהיה קשה מאוד למחוק. עם החלשים שלכם? לא, אני בכלל לא מסכים. אני חושב ששחקנו בצורה לא רעה בכלל. אני חושב שבסך הכל היה משחק מלא מתח ועצבים משתי הקבוצות. לא היו הרבה מצבים להפקעת שוערים מצד שתי הקבוצות. אבל אנחנו עשינו את שיטת הלחץ שלנו טוב. בני יהודה, לא אפשרנו לבני יהודה לתת את ענת הכדור הרגילה שלה. מצד שני, לא שיחקנו בשטף הרגיל שלנו, אבל בהחלט עשינו כמה דברים יפים. והחשוב ביותר במשחק הזה הוא לנצח. יעקב הלל, עונה ראשונה במכבי, שעה ראשונה עונה, ודווקא במשחק כל כך חשוב. תראה, אני לא ציפיתי שאני אתן גול דווקא במשחק הכי חשוב. אני ציפיתי שאני אתן גולים, כי אני מצטרף הרבה להתקפה, אבל אני יותר מאושר שזה דווקא במשחק הכי מרכזי והכי חשוב שלנו העונה, שמתי את הגול ושער ניצחון. אני מאושר. אתה מאושר מהיכולת של מכבי היום? כן, תראה, אנחנו רצינו לנצח את המשחק היום. זה שניצחנו אותו, אני די מאושר, אבל היה משחק קשה, אין ספק. בני יהודה מפרקים לחצו עלינו, אבל גם אנחנו לחצנו והוכחנו להם שמכבי תל אביב היא לא קבוצה שמבטרת, ואני שמח שהוכחנו להם שאנחנו מקום ראשון בליגה וניצחנו אותם במשחק החשוב. מכבי תל אביב בבלומפילד.